משהו גאוני, גאוני. וזה חלק מהדיבור הזה, מה שאני קוראת עכשיו, זה חלק מהתשובה שנעשה היום, 10 בטבת, על העניין של התשובה ואהבת חינם. כשמסתכלים באמת בצד הטוב של כל אחד ואחד, אומר הרב קוק, מתאהב האדם על הבריות בחיבה פנימית. זאת אומרת, כשאת מסתכלת בעין טובה, זה גורם לזולת להתאהב בך בחיבה פנימית. האנשים שאנחנו אוהבות, הם אנשים שמסתכלים על העולם בעין טובה. זה ממגנט. האמת שזו עצה מספר אחת שצריך לצאת לכל ילד וילדה כדי להשתלב טוב בחברה. כשמסתכלים בעין טובה, אומר הרב קוק, סוד וכישורים חברתיים, זה מעורר עלייך חיבה פנימית.